אחד הדרכים שהקדוש ברוך הוא גואל את עם ישראל זה בדרך של נס. למעשה, אם אנחנו נתבונן, ברוך השם, המהפכה האמיתית שקורית בעם ישראל זה המהפכה של התשובה. ב-50 שנה האחרונות יש בערך סדר גודל של 2 מיליון בעלי תשובה בעם ישראל. ואנחנו לא יודעים את זה. 2 מיליון איש, שזה כמעט שליש מהיהודים במדינת ישראל, למעשה זכו להתעורר ולהאמין בקדוש ברוך הוא. כל אחד לפי דרכו, לפי בחינתו ושורש לשמתו. אבל שליש מעם ישראל, קרוב לשליש מעם ישראל, בתוך תהליך של הכרה, יש בורא לעולם, התורה אמת, אנחנו מאמינים בו. כאשר אנחנו נתבונן בדרכי התשובה, אנחנו נראה התשובה של כל יהודי בדור שלנו זה נס. מדוע זה נס? מכיוון שאף אחד מהבעלי תשובה בדור שלנו, לפני שהוא חזר בתשובה, לא המחשבות שלו היו עכשיו לחזור בתשובה, להתקרב לקדוש ברוך הוא. נהפוך הוא, בדרך כלל זה היה בדיוק הפוך מהאמת. והקדוש ברוך הוא שלח את אורו לתוך הלב שלנו, לתוך הנשמה שלנו, ופתאום אנחנו מכירים שיש בורא לעולם. כשם שהקדוש ברוך הוא עשה לדור שלנו את הניסים הגדולים האלה, שכל כך הרבה בעלי תשובה, וזה רק הולך ומתעצם, ובעזרת השם זה ילך ויתעצם עוד ועוד. כמו שהוא התחיל את הניסים, זה שהוא יחזיר את כולנו בתשובה, הוא מחזיר את כל עם ישראל בתשובה, כך אנחנו צריכים להאמין ולהתחזק בזה מאוד. בורא עולם לא יעזוב אותנו, הוא לא הולך לעזוב את עם ישראל, נהפוך הוא. כאשר מידה טובה, אור גדול מתעורר בעולם, אנחנו צריכים לדעת, זה רק עכשיו יהיה בבחינת הולך ומוסיף, ואנחנו רואים את זה. רק שנדע, זה בא בתוך ניסיונות, זה בא בתוך התמודדויות, בתוך קשיים, בתוך מלחמות רוחניות, נפשיות, גשמיות, מכל הכיוונים. לא להיבעל מהדבר הזה. בורא עולם התחיל מהלך של נס של עם ישראל. הנס זה החזרה בתשובה, ומכאן זה רק ילך ויהיה בבחינת מוסיף והולך, עד שהקדוש ברוך הוא יגאל אותנו ברחמים ובחסדים גאולה שלמה. יירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.